כיסא הרשמה, אהלן. כיסא הרשמה לתביעה הייצוגית. מעולה. מה עם חומרי הראיות? חומרי הראיות גם? כן. רגע. חומרי הראיות. מעולה, אז נשאר רק תשלומי אגרה? יש לי תשלום אגרה. איפה? וואו. רגע. רגע. אנחנו יושבים לנו ככה באולפן, בסבבה שלנו, מדי פעם קצת רבים, אבל בעקבות התדלדלות ההפגנות בפתח תקווה, היו נדמה לי 150 איש במוצאי השבת האחרונה פחות, נערכים להפגין באתר חדש, ביתה של שרת המשפטים, איילת שקד, ולמה? כי אושר מתווה... יותר קרוב לבתי קפה. כן, יותר כיף פה, למה? שם לדעתי גם פתח תקווה יש איפה לשבת. יוטלו אגרות על תביעות ייצוגיות, 8,000 שקל לתביעה ייצוגית בבית משפט השלום ו-16,000 שקל בבית המשפט המחוזי. עכשיו, אני ישר מתחילה עם ארי, אני יצר את הקשר העין ואני הגבתי לזה. תביעות ייצוגיות, הפעילים החברתיים ברוכים, מכיוון שהם אומרים שזה ככה, האזרח הקטן לא יכול... אנחנו יודעים, ארי, שיש עורכי דין שמתפרנסים מתביעות ייצוגיות. מה הקשר בין האזרח הקטן ותביעות ייצוגיות? תביעות ייצוגיות זה תמיד איזה שם של מישהו, גדעון ספיר, איזה נוח שלופר אחד, שבאים שני עורכי דין, שבאים... מה זה המילה שהוא אמר פה עכשיו? שבאים, אני אחרי זה תכף שיעור קטן בידי, שבאים איזה שני עורכי דין צעירים שאין להם עבודה, ואומרים לו, יאללה, בוא נתבע ייצוגית את זה ואת זה. עכשיו, כל אחד מקבל 100 שקל, ועורך הדין לוקח 20%. הציעו באמת שהאגרה תהיה 26,000 שקל, שזה פוגע באגרות הרציניות. ירדו עכשיו בבית משפט מחוזי ל-16,000 שקל, שאת זה, דרך אגב, אם אתה זוכר, אתה מקבל בחזרה. אני החברתי הכי גדול, אני נגד הוצאות בבתי משפט, אני נגד הדברים האלה, אבל פה זה מפעל שתפקידו לא להיות חברתי, אלא לעשות כסף, שישלמו. יפה. רגע, אז אולי מישהו יהיה חברתי, פליישי? לא, אני אגיד לך את האמת. אני לא מבין בזה. אני חושב, אני בדקתי את העניין, אבל בוא נדבר תכלס, בדקתי את העניין. ה-16,000 שקלים האלה, אם יש לך תביעה ייצוגית טובה, אתה מחזיר אותם וריבית דריבית. אחרת אתה לא עושה אותה. אז רגע, שנייה, אז במקום לבוא עם איזה דרדלה, אני יודע, הידית של הקוס לא מתאימה לי, ארי שתה לי את המים, אני רוצה ידית יותר טובה, בוא נלך לבית משפט. לא עובד. יש לך תביעה, לך לבית משפט, תפרק אותם, תקבל לך את הכסף. בית משפט לא אמור לאשר את זה כתובנה ייצוגית? לא, אמור. זה השלב הראשון, אתה מגיש תביעה ייצוגית, אחרי זה אתה אמור לאשר את האגרה, ואתה צריך לשלם קודם. לפני? אני רוצה לפנות לאיתמר בן גביר. אני פונה ללב שלך, איתמר. אתה בטח, בגלל שאתה עורך דין, אז אתה יודע שיש עורכי דין, שזה הסיפור שלהם בחיים. אפילו גם שמעתי מישהו מתראיין על זה, הוא מצא לעצמו את הענף. למצוא את המקרים האלה ולעשות לביתו. צריכים להתפרנס. אולי תלך לעניין הזה להתפרנס. למה עם כל נערי הגבוהות שלך? קודם כל, אני לפני הכל מוחה על זה שאמרת שאנחנו יושבים לנו כאן ויש מפגינים. סליחה, אם היית רואה אותי לפני יומיים בהפגנה מתפלש בבוץ. כן, הפילו אותי עם הגבניקים על הבוץ. מגיע לך. החולצה של הלבנה שלי הולכה לבוץ. למה לא מראית הסרטון? איפה הסרטון? איתמר, בשביל זה אנחנו מזמינים אותך אלינו כדי לשקם אותך. אני מוחה. תשקם אותי. אריה דרעי ויאיר לפיד. אבל מה שכן, אני אין לי אלא להצטרף לחברי הנכבדים, הבזבוז הכל כך גדול בבתי המשפט, הרי צריך להבין מה זה התעשייה הזאת של תביעה. יש קלדנית, ויש הקלטות, ויש שופט שמקבל כסף, וזה עוד כסף ועוד כסף, והכל בסופו של דבר הולך על חשבון הציבור. מי שיש לו תביעה טובה יחסה את זה, מי שלא, שישלם. אבל תראה, אני רוצה...